טוב, זה כבר הטסלה, אני חושב חמישית או שישית שראיתי היום. אין הרבה כאלה בארץ, יש אולי 240 אם אני לא טועה. ואיך זה הגיוני שאני רואה כל כך הרבה כאלה? הרכב הכי מטורף בעולם. נקודה. מי שמבין, מבין. מי שלא מבין, אני לא משתתף בצערו. איזה דבר, זה מלאך בלבן, זה לא רכב, זה אמת. קצת יקר, אבל זה אמת. ואין מה לעשות, צריך לשלם על דברים באמת שהם אמיתיים, נקרא לזה. הרכב הכי יעיל בעולם, הכי פחות מזהם. אני חושב בין האווירודינמיים ביותר, ווואלה, זה הדגם הכי זול גם. זה לא המודל S, זה לא המודל X, זה המודל 3, העממי. ובקרוב יצא המודל 2, שם לא רשמי, אבל בקרוב יצא. על הטסלה! להאיץ את המעבר לאנרגיית בר קיימה. בקרוב. שיהיה שבת שלום לכולם.